אלעד סגב, החוג לתקשורת. אני מתמחה בנושא של אינטרנט וחקר קריאת מידע. תקשורת נמצאת בכל מקום, היא נמצאת יחד איתנו בכל שלבי החיים, ולמעשה אי אפשר להפריד את התקשורת מחיי היומיום שלנו. ולכן גם הכלים שאנחנו נותנים לסטודנטים מאפשרים להם להבין את המורכבות הזאת שבשילוב עם תקשורת ואיך אפשר להתמודד עם, לנצל את התקשורת כדי להשיג מטרות. רוב הבוגרים שלנו מועסקים במשרות מאוד מגוונות, כיוון שתקשורת חובקת את כל התחומים, החל מפוליטיקה ודוברות ויחסי ציבור, וכלה בכלכלה, שיווק ופסיכולוגיה, יחסים בין אישיים. לכן גם מגוון הקורסים שאנחנו נותנים מנסה לענות על מגוון האפשרויות שהתקשורת מציגה היום. התקשורת נמצאת כמובן בתחומים הקלאסיים יותר של הטלוויזיה, העיתון, הרדיו והאינטרנט, ואנחנו נותנים יותר ויותר מענה לקורסים בנושא של אינטרנט ותקשורת דיגיטלית, עיתונות מקוונת, הנושא של אקטיביזם בעידן הדיגיטלי ושל מיומנויות חיפוש, מנועי חיפוש. אבל גם בנושאים שהם פחות קשורים לליבה של התקשורת, אלא יותר להשלכות של התקשורת, כמו שיווק חברתי, כמו אחריות חברתית, תקשורת לשון ושפה, וכמובן תקשורת ובריאות. התואר הראשון בחוג לתקשורת נמשך כ-3 שנים, והסטודנטים שלנו הם לוקחים אותו במתכונת דו-חוגית, תקשורת וחוג אחר, לדוגמה, הקומבינציה הפופולרית זה תקשורת ופסיכולוגיה, תקשורת ומדע המדינה, אבל יש לנו גם הרבה סטודנטים מתקשורת וניהול, ומקצועות אומניים, ומקצועות יותר במדעים המדויקים, תקשורת ומחשבים לדוגמה. והקורסים שלנו נותנים מענה על מגוון הנושאים שקיימים בתחום הזה, אם זה כמובן ההיסטוריה של התקשורת, תקשורת דיגיטלית וטכנולוגיות תקשורת, וכמובן תקשורת חזותית. אבל יש גם סדנאות וקורסים יישומיים בתחום העיתונות, הפרסום, הצילום והתחקירנות. התואר השני הוא נמשך כ2 שנים, ולמי שעושה תזה יכול גם לקחת 3 שנים. וזה תואר שמאפשר לסטודנטים להעמיק ולהתמקד הן בנושא התיאורטי של התקשורת, הן בנושא המחקרי, לבצע מחקרים בנושאים שמעניינים אותם, וגם בנושא היישומי. יש לנו פרקטיקום שמאפשר לסטודנטים להשתלב בעבודה עם תעשיית התקשורת, אבל לא רק עם ארגוני הייטק גדולים כמו גוגל, ארגוני שיווק חברתי ברשתות חברתיות, משחקים עולמות וירטואליים, ויש לנו פרקטיקום שיותר מתקשר לאחריות חברתית, ואז הסטודנטים משתלבים בארגונים חברתיים, בשילוב עם ארגונים שפועלים למען הצדק החברתי, הכלכלה והשוויון החברתי. אפשר לעשות את התואר השני אצלנו ביום או יומיים, ולעשות אותו, לפרוס אותו לימודים בערב, ככה שבעצם סטודנטים בתואר שני עובדים בעוד משרות והם לומדים יחד עם זה. אפשר לשלב את התואר עם לימודים בכותרת, שהם בית ספר שהוא מאפשר לך לקבל את המקצועות הפרקטיות, פרקטיקה של העיתונות, הטלוויזיה והרדיו. ויש לנו שני סוגים של מסלולים בתואר השני, מסלול עם תזה וללא תזה, כאשר המסלול ללא תזה נמשך כ2 שנים, והמסלול שעם תזה נמשיך לעוד 3 שנים, בו הסטודנטים מתנסים בשנה השלישית במחקר מאוד רציני ומעמיק, שמאפשר להם גם אחר כך להמשיך לדוקטורט. סטודנטים מצטיינים יכולים לעבור אוטומטית לדוקטורט אם הם מגיעים לציונים גבוהים ואם הם מותאמים עם הסגל בהנחיה. בעיקרון, התואר השני, התואר הראשון, אבל הסטודנטים שלנו מעידים שהאווירה פה מאוד חמימה וביתית,
ושמי שמעוניין יכול להמשיך ולהשתלב פה כעוזרי מחקר, עוזרי הוראה, וגם בפרויקטים חברתיים מגוונים שאנחנו עורכים פה. יש לנו כנסים, ימי עיון ומפגשים עם אנשי מקצוע שמאפשרים לסטודנטים להבין את העולם הזה לא רק מהצד התיאורטי, אלא גם מהצד המעשי.